היום אנחנו נאמר מסכת קידושים דף ד', אנחנו נתחיל מתחילת הדף. בואו נזכר איפה היינו. מה שראינו בדף ג' ב', זאת הייתה שאלה, כסף מינעלם. אנחנו נעבור כסף מינעלם, בביאה מינעלם, בשטר מינעלם. מינעלם שאפשר לקדש אישה בכל הדרכים האלו. אז עכשיו אנחנו שואלים, מיניים בכסף? ומיניים שהאבא מקבל את כסף קידושה במידה והיא קטנה או נערה. אז התחלנו עם הפסוק מהעברייה. מה, מה ואמרנו בעצם ששם כתוב יצא חינם אין כסף. ובעצם מה לומדים מהאין כסף? אין כסף לאדון זה, אבל יש כסף לאדון אחי ואז בעצם אומרים שרואים שיש דרך שהאישה כן עוברת מרשות אחת לרשות אחרת, דרך כסף, שזה כבר מוכיח שכסף, יש כסף, אפשר לקדש אישה בכסף, ו... גם התחיל להראות גם אולי שהכסף לאבא. אבל הגמרא אמרה זה לא מספיק שם כדי להוכיח שהכסף לאבא. מה זה עברנו לנסות? שאולי אפשר ללמוד את זה מאת ביתי נתתי לאיש הזה, מהפסוק שלא מוצאי שם רע. זה שאבא נתן את הבת, זה כנראה אומר שהוא קיבל את הכסף. אז אמרנו אולי זה רק כשהיא קטנה, לא כשהיא נערה, ואז ניסינו כמה וכמה אפשרויות. כדי להוכיח שגם כשהיא נערה, הכסף הולך לאביה, מכל מיני פסוקים, לא הצלחנו, לא מבינוריה בית אביה, לא מאונס, לא מבושת וגם של האונס, של הנאנסת. ומכאן אנחנו ממשיכים, ובעצם חוזרים לפסוק הראשון עם האמה, ואנחנו עכשיו נוכיח שדרך הפסוק של האמה, נוכיח גם שהכסף הולך לאב. אז זה סוף ג' עמוד ב' למטה, אלא מסתבר. מסתבר דחיק הממאי. יציאה לכוותי תמימה. כשהם מל, לומדים יציאה של האישה מהאדום שיוצאת בלי כסף, זה דומה ליציאה שיוצאת, וחשבנו מקודם זה בעצם יציאה שיוצאת לבעל, אבל זה דומה לאישה שיוצאת כמו שיוצאת מהאדום, גם האישה הזאת יוצאת לקידושין ממישהו, ממי זה יהיה? מהאבא. במה מדובר? כשהיא נערה בעצם. ואז יכלול גם את הנערה. ואז אומרים, אבל רגע, אמא, ואז בעצם נגיד שאה, מדובר בנערות, ומדובר שהיא עוברת, ויש כסף למי, יש כסף לאדון, בדיוק כמו שהיה לאדון הראשון. האמת, כשראינו את ההשוואה בהתחלה, כך גם היה נראה. אבל הגמרא אולי מליחה שבשלב הראשוני בעצם רק לומדים שזה כסף, יש כסף בקידושין, כמו שאין כסף באמה. אבל זה צריך להיות דומה שיוצאת מהאבא. אז אומרים, אבל רגע, זה לא אותו דבר. והלא דמיה, היציאה להיציאה. הרי שתי היציאות הן מאוד שונים, שונות. האטם נפקא לה מרשות האדון לגמרי. שם היא יוצאה מהאדון והיא חופשייה לגמרי. לא קשורה אליו בכלל. האחרון אנחנו מדברים כאן על קידושין. בקידושין הכת היא מכסת לחופה. כאן היא עדיין ברשות האבא. זה לא שהיא יוצאת לגמרי מרשות האבא. ואם כן, אי אפשר להגיד שזה בדיוק אותו דבר ומשם נאמרת שהכסף קידושין לאביה. אז אומרים, לא, באמת, היא יוצאת, באיזה עניין היא יוצאת מאביה? כאילו, היא כבר, כבר לא לגמרי ברשות אביה, או מה מוכיח לנו ש... היא באמת כן יוצאת באיזושהי דרך מרשות אביה, בהפרה נדרים מענף כזה מרשותה. הרי היא יצאה מרשותו, זה לא בדיוק שהיא יצאה לגמרי מרשותו, אבל דתנה, מה למדנו לגבי נערה המורסה, זה כבר למדנו, מסכת נדרים. נערה המורסה, אביה ובעלה מפירים נדריה. האבא צריך להפר את הנדר יחד עם הבא. את... אחרי הקידושים היא כבר לא לגמרי ברשות האבא, ואם כן זה מספיק דומה ל... אמה שיוצאת מהאדון, ואם כן נוכל לומר מהפסוק הזה בסופו של דבר, גם שנערה, כסף קידושין הולכים לאביה. בעצם הוכחנו מהאמה, גם שכסף עובר לידיים בקידושין, כאילו שאפשר לקדש בכסף, והדבר השני שלומדים משם, בגלל שזה דומה ליציאה מהאדון, וגם דומה ליציאה מהאבא, ואם זה דומה ליציאה מהאבא, למי הכסף מגיע? כסף מגיע לאב, וכמות שזה היה אמור אולי להגיע לאדון, אבל לא הגיע לאדון, בגלל שיצא חינם מן כסף, מי שמגיעה לגיל נערות, וכאן אני אדייק יותר מאתמול, אני בדקתי את העניין, בדיוק כשהיא עוברת להיות נערה, בעצם אחרי שהיא קטנה, היא יוצאת מלהיות קטנה, עוברת להיות נערה, גם נראה את זה בדף שלנו היום, היא הופכת לגמרי חופשייה, אוקיי? Okay? היא כבר לא אמה, אוקיי? Okay? אז עכשיו. מכאן אנחנו אומרים, שגם בנערות, כן, הכסף הולך לאבא. עכשיו, אומרים, והי יצא חינם לאח יודעת, עתה, אבל רגע, כאן נגיע לבדיוק מה שאמרתי לפני שנייה. הרי יצא חינם אין כסף, נדרשת למשהו אחר. ואנחנו יודעים, חוק בדרשות, אי אפשר לדרוש שני דברים מאותו, מאותו פסוק. המביא אלי לכי דתניא, הרי הפסוק הזה נצחק לדרשה אחרת. איזה דרשה? דתניא. ויצא חינם. אלו ימי בגרות. מתי היא יוצאת בחינם? כשהיא בוגרת. אין כעסה? אלו ימי נערות. זה סגנון של דרשה, שנראה את זה בגמרא בהמשך, שהם יסבירו, למרות שבסופו של דבר ידחו את הדרשה הזאת, כי יש משהו מוזר כאן. הרי האישה יוצאת כשהיא נערה. אז אם כן, למה צריך להגיד שהיא יוצאת גם כשהיא בוגרת? הרי מגיעים לתקופת נערות לפני תקופת בגרות. אז בעצם, שוב בואו נזכר, כן? קטנה זה עד גיל 12 ושתי שערות, ברגע שיש 12 ושתי שערות, מתחילים לספור תקופת נערות שישה חודשים, מאז אחריה שישה חודשים היא עוברת להיות בוגרת. אז עכשיו אומרים בעצם היא יוצאת כשהיא בוגרת, ואז אומרים היא יוצאת גם אפילו בשלב מוקדם יותר כשהיא נערה. כן, נצטרך, אולי אני אפילו לא אתחיל להסביר. הצלחתי להגיד שזה סגנון מסוים של דרשות, אבל נראה את זה בגמרא בהמשך, אז נחכה. כרגע זה נראה קצת תמוה, ובאמת בסופו של דבר הגמרא תבין את זה בצורה אחרת לגמרי. אבל בינתיים ככה אנחנו מבינים. אז עכשיו אומרים, הנה, הדרשה נצרכת להגיד, יצא חינם זה בוגרת, אין כסף זה, זה נערה. זאת אומרת, האישה כשהיא נערה יוצאת, וגם אם היא בוגרת היא יוצאת, ובכך המילים האלו הן לא מיותרות לדרשה שלנו. אז אמר אבינה, אם כן למכה אין כסף בלי על, בלי יו"ד. Okay, א', נ', כסף. Okay, זה נראה קצת מוזר, גם הגמרת, הקשי, מה, מה פתאום, אבל דווקא תהיה להם תשובה כאן. מה אין כסף עם, עם י'? אין כסף לאדון זה, אבל יש כסף לאדון אחר. הסגנון הזה גם ראינו הרבה בעבר. שברגע שיש משהו נוסף, שהיה אפשר לכתוב את זה אולי, כן, בצורה אחרת, ובחרו דווקא בצורה הזו, אפשר לדרוש שני דברים מאותו פסוק. ואם כן, אפשר לדרוש גם את עניין הגיל, שזה גיל נערות שיוצא, וגם את עניין הכסף קידושין, שאפשר לקדש בכסף, וכסף קידושין לאביה. אז עכשיו הגמרא שואלת רגע, סליחה, ואז אומרים, מה אין כסף? אין כסף לאדון זה, אבל יש כסף לאדון אחר, ומה אני הוא אב, ומשם נוכל לדרוש. הגמרא עכשיו מתחילה להקשיב. שאלה ראשונה. איך אנחנו יודעים שאפשר לדרוש זה שאין יו"ד כאן? כאילו המילה אין בצורה, כן, שזה בא בצורה קצת שונה, שזה עם יו"ד במקום בלי יו"ד למרות ששוב, לנו זה נראה די רגיל, אבל מנין שיש לדרוש את המילה אין. דיתן, כאן נביא דוגמה אחרת בבריתה. זרע אין לה, אנחנו מדברים עכשיו על אישה שהיא הייתה בת כהן, נשואה לישראל. אם זרע אין לפי שהפסוק אומר, אם הבעל מת, או מגרש, או בעצם הבעל מת, והיא חוזרת לבית אביה, אם אין לה ילדים, אז היא יכולה לאכול תרומה בבית אביה. אבל אם יש לה ילדים, אז היא כבר לא יכולה. כן? בת כהן כי תהיה אלמנה וגרושה, האמת היא זה גם גרושה, וזרע אין לה, ושב על בית אביה ונוריה, כנוריה. מלחם אביה תוכל וחוזר לא יאכל בו. אז עכשיו אומרים, אין לי על הזרה. זרה, זרע זרה מן תלמוד לא מה, וזרע אין לה, עכשיו דורשים את ה-N, זה בדיוק מה שרצינו, עיין לה. עיין לה עם אין, הם דורשים את ה-N בגלל שכנראה יש תוספת בוואו, זה בא להגיד אפשר לדרוש, מה אפשר לדרוש, עיין בה, בואו נבדוק את זה יותר טוב. אם אנחנו רואים שאין לה ילדים, צריכים לבדוק יותר טוב לראות שגם אין לה נכדים. רק אם יש לה נכדים ולא ילדים, בוא נגיד הילדים שלה מתו אבל יש לה נכדים, אז עדיין היא לא יכולה לחזור לבית אביה. אז מה אומרים עכשיו? אין לי על הזרע כשר, זרע פסול מנהיים. עוד דרשה שיהיו מדומי מהפסוק הזה. זה רק אם הזרע כשר, אבל מה אם יש לזרע פסול? אוקיי? Okay? אז מה נגיד? אתה אומר למה? הזרע אין לה. אין לה. שוב, בואו נחפש יותר טוב, לא זרע. כרגיל, כשר, אבל גם זרע פסול יפסור ממנה לחזור לבית אבי. אוקיי? Okay? עכשיו, אומרים, רגע, שאלה עניינית כאן, והפית לזרע זרעה? הרי איך אפשר לדרוש שני דברים מה-N עם א' שנדרוש, עיין בה? הרי למדנו גם לזרע זרעה, כאילו לנכדים, וגם לזרע פסול. אז מה עונים? אה, אפשר בעצם את הזרע זרעה, מנה, uh, סליחה, זרע זרעה לא יצטריכה. זה בני בנים הרי הם כבנים. זה באמת לא נצ... לא, נצ... לא צריכים דרשה לעניין הזה, כי בני בנים זה כמו בנים. ואם כן, ברגע שאומרים זרע, כנראה זה כולל גם בני בנים. אוקיי, ואז, אבל בעצם איפה אנחנו? האין כאן בא לדרשה. אוקיי? זה בא לדרוש, אפילו אם יש לזרע פסוק, כן? אבל זה מלשון אין, דורשים לעיין בה. אבל עכשיו אומרים, ולכן, כן, אז שוב, בני בנים הרי הם בנים, ולכן כי אי צריך קרא לזה פסוק. אז הפסוק מצרך לדבר הזה, ואם כן, הנה לנו דוגמה. אבל ברגמרה ממשיכה לשאול, ותן הגופי מינן דדרי שפי, אבל באמת, כל הדרשה, גם כאן וגם בקודם, זה על בסיס, כאילו גם אצלנו, ב-N, שאנחנו דורשים פעמיים אין כסף, וגם ב-N עיין, אנחנו בהנחה, שהיה אפשר לכתוב את זה בליוד, אוקיי? לא בטוח אם האין, בה זה, זה גם בגלל היוד, אבל בטוח הטענה שלנו זה אומר בליוד. עכשיו אתם אומרים, רגע, איפה יש אין בליוד, זה לא קיים. א' נ' זה לא מילה. אז עכשיו אמרה תגיד, לא. אמרי כתיב מעין בלעם ומעין יבמי. עכשיו, מעין אנחנו היינו חושבים שזה בא מלשון מאום. ואולי באמת, אני לא הצלחתי לבדוק את זה אמא, לה, לעומק, אבל כדאי אולי לבדוק את עניין האטימולוגיה של המילה מיעון, אולי זה בא מ-N, אוקיי? ויש כאלה שמפרשים, לא, כאן זה לא בשימוש של מיעון, זה בשימוש של אין, אוקיי? מ-N בלעם זה אומר אין לי רצון. ומ-N יבעמי אין לי רצון, הוא לא רוצה לעשות ייבום. עכשיו, מיעון זה גם אין רצון, אז לכן אולי... בכלל האטמולוגיה של המילה מעין זה בא מעין, וכאן מעין זה בלי יוד. אז מה רואים? שאין בא בלי יוד. זה לא כתיבו יוד, ואחר כתיבו יוד, שמע מינה, לדרשה הודעה. כאן אנחנו לומדים שאפשר לדרוש את זה שאין יוד, אפשר לדרוש. עכשיו שואלים. באי אור, אור עומרי. איץ צריך למכתב קידושיה לאביה, ואיץ צריך למכתב מעשה ידיה לאבי. עכשיו אנחנו חוזרים אחורה. אנחנו ראינו שתי דרשות שונות מהפסוקים של האמה העברייה. אחד, זה בא להגיד שמנין לנו באופן שרירותי לדעתי, שניהם באים מהאמה, או אולי יש סיבה, אבל לגמרא זה לא מה שחשוב. החשוב כאן שיש לנו שתי דרשות. אחד, כן, מה, מהביתו לאמה, כי אם קוראים ביתו לאמה, למדנו שכל מעשה יד... ידי הבא הולכים לאבא, בדיוק כמו שמעשה ידי האמה הולכים לאדום. דבר שני, אנחנו לומדים. שכסף קידושין הולך לאביה, גם מהפסוק של שלמה, אבל יצא חינם מן כסף. אז עכשיו, למה צריך גם זה וגם זה? הרי, מה זה לא אותו דבר? כסף קידושין זה גם רווחים, כן? זה כמו מעשה ידע. אז עכשיו, למה נצחק שניהם? תהי, כתב מנה קידושה לאביה, הווה אמינא משום דולא תרחה בהו. הרי הקידושין הולכים לאבא כמעט, היא לא טרחה כדי להתקדש. אולי תגידו שכן, כן, נשים הרבה פעמים צריכים. כן, זה לא הכי קל, כן, לקבל קידושים, אבל עדיין אפשר להגיד, היא לא עשתה איזשהו מעשה כדי לזכות. זה לא משהו שמגיע לה בגלל שהיא עמלה, כן? אבל כמו מעשה ידע. אבל מעשה ידע דקה תרחנו בהו, היא מדידה. ואולי אם היה לנו רק את כסף קידושין, היינו אומרים, כסף קידושין להביאה בגלל שהיא לא טרחה. אבל מעשה ידע אולי באמת הולך אליה, כי היא טרחה בהם. מדובר, בואו נגיד, שהיא נערה כבר, ויש לה יד, יכולת. ויש מן המעשה ידע, זה נמניה. הרי מעשה ידע, תמיד למדנו את זה בכתובות, זה הולך בתמורה לכך שהיא מקבלת מזונות. הרי האבא נותן למזונות, בתמורת זה היא נותנת את המעשה ידע. אבל, כן, אבל מעשה ידע, שהיא מזנמניה, אבל קידושים, ולכן הולכים לאבא, אבל קידושים, זה בדיוק העניין ההפוך. הקידושין זה בא משום מקום, כאילו זה לא שהאבא נתן למזונות, ובגלל זה הוא מקבל כסף קידושן, זה לא קשור. אז אין מדידה, אולי היינו חושבים שהכסף קידושין הולכים אליה. ולכן אומרים בסופו של דבר צריכה. לכן אנחנו צריכים את זה בכל אופן, את שני המקומות, כי לא היינו יודעים מאחד ללמוד על השין. גופה. עכשיו אנחנו חוזרים למשהו שנאמר מקודם. כן, okay, אז מה שעשינו עד עכשיו, פתרנו את עניין ה... כסף קידושי המנהלן, הראינו את הדרשה מפסוק אין קאסף, הראינו בדיוק איך לומדים משם, גם שזה כולל נהרה, ומשם עברנו ל... כן, אבל יש דרשה אחרת מהפסוק, טיפלנו בזה, ומשם עברנו לעניין של הלמה צריך גם פסוק למעשה ידיה וגם פסוק לקידושי. עכשיו אנחנו עוברים לדרשה השנייה שראינו מהפסוק הזה, אין קאסף, ואמרתי כבר שיש קצת בעיה עם זה. יצא חינם אלו ימי בגרות, אין כסף אלו ימי נערות. ולכתוב רחמנה נערות, היה אפשר לכתוב, הרי היא יוצאת בנערות, ולא באה לי בגרות, אין צורך לבגרות. אם יצאה כשהיא נערה, מה צריך להזכיר שהיא גם יוצאת כשהיא בוגרת? הרי נערות באה לפני שהיא בוגרת. אז אמר רבא, בא זה ולימד על זה. וזה הסגנון של התרחשה שרציתי להגיד מכל דבר, אבל למדתי אחרי שנגיע לבגרות. זה סגנון שבעצם, אם רק היה אחד, יצא חינם, כאילו דרך אחד לדרוש, בלי האין תאסף, היינו דורשים אולי שרק היא יוצאת כשהיא בוגרת, ואולי לא נערה. אז בא זה ולימד על זה, זה שיש שניים, זה אומר, לא רק בגרות, אלא גם נערות. מי תדהה תדאבי התושב השכיר? בואו נראה לכם דוגמה אחרת, הגמרא אומרת. תושב השכיר זה, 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 שני, זה שני, שני, שני לשונות של עבד עברי. אנחנו מדברים כאן, huh? דתניה, תושב זה קנוי קניין עולם, שכיר זה קנוי קניין שני. אנחנו מדברים על, אם יש עבד עברי שגר אצל כהן, הוא לא בוחר בתחומה, לא אם הוא תושב, לא אם הוא שכיר. עכשיו, מה זה תושב? זה עבד עברי שנרצע, כן, רצו את אוזנו, כי הוא רצה להישאר מעבר לשש שנים. שכיר זה מי שקנוי קניין שנים לשש שנים. אז יאמר תושב, אז עכשיו בעצם בא להגיד, שהפסוק אומר תושב ושכיר, כדי להגיד, גם תושב, גם שכיר, לא אוכלים בתרומה בבית הכהן. אז עכשיו אומרים, רגע, יאמר תושב ולא יאמר שכיר, ואני אומר, כנועי קניין עולם, אין הוא אוכל, כנועי קניין שנים, לא, כל שכן. אם מישהו כנועי קניין עולם, הרי הוא הרבה יותר חלק מהמשפחה, ואם הוא לא אוכל תרומה, ברור שמי שפחות שנים, אצלו לא, לא יאכל תרומה. אז אילו כן, אז נוער אומרת, אילו כן, הייתי אומר, אם היה רק אחד, תושב. עכשיו, הם כבר נתנו לנו מה זה ההגדרה של תושב השכיר. אבל אם לא היו אומרים את זה, אז מה היינו חושבים? הייתי אומר, אם רק היה כתוב תושב. מה היינו חושבים אולי? שתושב זה כנראה קניין שני, אבל כנראה קניין עולם אוכל. כשכתוב שהתושב לא אוכל בתחומה. היינו חושבים, אולי תושב זה מי ששש שנים. ומי שקנה קניין עולם, הוא, הוא דווקא יכול לאכול בתרומה. ואז לכן בא זכיל כדי להגיד לו יש שניים. ולימד על התושב שאף שקנו את קניין עולם אינו אוכל. כן, זה נשמע מאוד הגיון. אבל מה הבעיה? אז רצינו להגיד שגם אצלנו, גם נערה וגם בוגרת. למרות שבוגרת אין צורך כבר יש נערה, אבל אם היינו כותבים רק אחד, היינו חושבים בוגרת ולא נערה. אבל אביי אומר, אמר לי אביי, יש לי קושי על זה, מי דמה? הטען תחי גוף איננו. זה שני אנשים שונים, יש תושב ויש שכיר. אחד שהוא קנות קניין עולם, אחד שהוא קנות קניין שני. אבל, ולכן, חינני כתב רחמנה תושב, נרצה, לא יאכל, והדר כתב אידך הו שכיר. שח... היינו יודעים, 아, סליחה, סוג, סליח, אה, סליחה, בואו, אני באמצע פסוק, סליחה, באמצע משפט, אז בואו נקרא את זה שוב. תחינני, כתב רחמנה תושב, נרצה, לא יאכל, אם הפסוק היה כותב תושב נרצה לא יאכל, והדר כתב אידך, הרי שכיר, אידך, ואז היה מוסיף עוד משהו, אז היה שכיר מרצה דעתי בקו וחומר. בעצם, אם כותבים תושב ושכיר. עכשיו, מה למדנו עד עכשיו? למה כתבו תושב ושכיר? כי אחרת היינו מתבלבלים. חושבים, אם רק כתוב אחד, היינו חושבים, רק קשה שם. אבל הם אומרים, זה עובד הסגנון הזה, כי... אם היו, אם כותבים גם תושב וגם שכיר, לפחות יש היגיון בסך. מה ההיגיון? ההיגיון הוא כך. שכיר אפשר ללמוד מתושב בכל חומר. אם התושב לא אוכל כב החומר, שהשכיר לא אוכל. עכשיו, אז אם כן נגיד שזה קצת מיותר. אבל זה לא נורא, כי מל דעתי בכל חומר, תרח וכתב לקרא. כאילו השכיר זה דבר שבא בכל חומר. לפעמים, למרות שזה כב החומר, הפסוק טורח ואומר לא לנו בכל חומר. אז זה אפשר להסביר את זה בצורה הגיונית. אבל זה לא דוגמה לפסוק שלנו, אומר הבעיה. אבל הרכה גוף ההיא, זה אישה אחת, שקודם הגיעה לשלב נערות, אחר כך הגיעה לשלב בגרות. כי נפקא למי נערות, בגרות מה בעיה גבי? אין שום היגיון בפסוק להגיד שאישה בוגרת יוצאת מלהיות אמה. כי אותה אישה כשהיא בוגרת, היא כבר יצאה כשהיא נערה. אז אין היגיון בפסוק, אז אי אפשר להשתמש בסגנון הזה. השתמשנו בשניים כדי ללמד שיש שני שלבים, ובעצם אנחנו מדברים על השלב המוקדם יותר, שלא תדעו לחשוב השלב המאוחר יותר, כי זה רק עובד כשזה דומה לתושב השכיר, שיש היגיון להגיד לפחות, השכיר לא אוכל בתחומה וגם התושב לא אוכל בתחומה. כאן אי אפשר להגיד, הבוגרת יוצאת מהאדון, היא, היא, היא לא תגיע לבגרות, כי היא תצא כשהיא נערה. אז זה פשוט לא הגיוני. אביי אומר, אי אפשר להסביר את הדרשה ככה. אז עכשיו, כן ולזה המילים, מה בעיה אגבי? כאילו, מה, מה קשור בגרות? כי היא כבר עברה את השלב הזה בנערות. אז אלא, אמר, אביי, לא נצחק אלא לבגל דאיילון. מדובר באישה שאף פעם לא מגיעה לגיל נערות. בדרך כלל אישה עוברת מקטנה לנערות לבוגר. אבל יש יוצא מן הכלל אחד, זאת איילון. לא. איילונית לא אף פעם לא מראה סימני בגרות. מה עושים עם העלונית? מתי היא נחשבת בוגרת? היא מדלגת על השלב של נערות, כי אין לה סימנים בכלל, היא לא, אין סערות בגוף שלה. והיא אישה שלא יכולה להוליד, אבל היא לא רק מוס... אישה רגילה שיש לה בעיות בפוריות, זה אישה שאין לה סימני בגרות. בגיל עשרים, פשוט קובעים, היא לגיל עשרים, אין לך סימני נערות או בגרות, את בוגרת. אוקיי? Okay? נחשבת בוגרת לעניין, לעניין ההלכה, את בוגרת. אז אם לדוגמה ואת עמה עברייה, את יוצאת כשאת מגיעה לגיל בגרות. וזה מה שהפסוק בא להגיד. לא לדבר על מי שעברה תקופת הנערות ועכשיו היא בוגרת. לא, היא כבר יוצאת בנערות. הבגרות בדרשה הזאת, הבוגרת, זה בגר דאיילנד. סלחא דתא חמינא, אולי היינו חושבים, בנערות תיפוק, בבגרות לא תיפוק, אולי היא לא יוצאת בכלל, כי היא לא מגיעה לגיל נערות. כאילו, לסימני נערות. כמה שמלם, לכן זה בא להגיד לו, היא יוצאת בנערות. אז עכשיו הגמרא אומרת, מה התקפלה מר ברב אשי? מר ברב אשי לא אוהב את התשובה של הבית. הוא אומר ככה, ולאו קו החומר הוא רגע. זה לא קו החומר, כאילו אפשר היה ללמוד בגר דהיילונית בקו החומר. עכשיו, תגידו, רגע, כבר למדו, אז מה? לא זה דעתי בקו החומר, כתר וכתב לקרע, לפעמים הפסוק אומר את זה בכל אופן. בהמשך הגמרא תגיד את זה, אבל מה מרברב אשיקרר מקשה, ויש לנו תשובה אחרת. אוקיי? Okay? אז הוא אומר, ולאו כבחומר הוא, ומה הסימנים שהם מוציאים מרשות אב? הרי כשאישה מגיעה לגיל נערות, ויש לה סימנים. והיא לא יוצאת מרשות האבא שלה, אבל מוציאים מרשות האדון, אבל אם האבא מכר אותה לעמה הבריאה, היא כן יוצאת. אז בגרות שמוציאה מרשות אב, הרי מה העניין שדיברתי מקודם? שהבוגרת נחשבת, העילונית לא, נחשבת כבוגרת בגיל 20, היא יוצאת מרשות אביה. בואו נגיד, הוא לא יכול להפעיל נדרים וכאלו דברים. אז אם היא יוצאת מרשות אביה, אין עובדים שמוציאה מרשות אדון, כאילו אם אישה, אם סימנים לא מוציאים מרשות האב ומוציאים מהאדון, אז ברור ש... ש בגרות ואיילונית שמוציאה מהאבא, ברור שזה יוציא אותה מהאדום. ואם כן, אין שום צורך בפסוק. אז אלא אמר ברייתא, אז הוא לא אוהב את, את הסיבה, כאילו מה שהבעי אמר, ולכן הוא דוחה את ההבנה שלו בברייתא, ומסביר את הברייתא בצורה אחרת. שוב, אנחנו מנסים להבין את המילים בברייתא, אילו בגרות. כאן יצא חינם, זה בוגר. אז האבא אמר ברייתא, לא ניצחה אלא לעיקר זווין עדיין. זה בא להגיד, אולי היה מצב שמישהו מכר את ביתו לאמה, תזכרו, מה המטרה של למכור את הבעל לאמה? שתי מטרות, אחד, אין לאבא כסף. דבר שני, בימים האלו הוא היה גם בתקווה שאולי יתחתנו איתה, כן? או הבן או האדון. עכשיו, אם לא עושים את זה, אז בעצם זה בדיוק העניין, כשהיא מגיעה לגיל נערות, אם לא רצו להתחתן, היא יוצאת לחירות. אין כסף, אין שום דבר, האבא לא, האדון לא מקבל כסף על זה שהוא צריך לשחרר אותה אולי יותר מוקדם, בדרך כלל מוכרים לשש שנים. בוא נגיד שהיא נמכרה בגיל תשע, ועכשיו מגיעה לגיל 12 או 13 עם סימנים, היא יוצאת, נכון? אפילו אם לא צריך לפצות אותו על השנתיים, שלוש, הוא לא מרוויח כסף ממנו. עכשיו, מה אם יש לנו איילון? עכשיו, איילון היא לא ראויה לנישואין בכלל בעצם. אולי לא ידענו שהיא איילונית בהתחלה, אבל אולי בהמשך, אם הוא מוכר את ביתו שהיא איילונית לאדון, אולי בסופו של דבר כשמתברר שהיא איילונית, האדון יגיד, רגע, זה לא היה, כן, לא, לא לזה התכוונתי. ואם כן, אולי הוא יכול להחזיר אותה, וכל הכסף חוזר. זאת אומרת, האבא מקבל את הכסף שהוא קיבל כשהוא מכר אותה על היות אמה, והאדון מקבל, כאילו צריך, לא, סליחה, ה... אדון, שהוא מכר אותה לאמה, אז הוא קיבל כסף, ומעשה ידיה, כן, שלחו לאדון, מה נגיד איתם? כן, אולי פשוט הדברים צריכים, כן, להזיז כל הכספים חזרה, okay? אוקיי? <אז>, אז עכשיו. סלקא דתא חמינא דאתי סימני נערות הבזבינה, ודלא אתי סימני נערות לא הזבינה. אולי, אם אין סימני נערות, אולי זה לא מתח, ובעצם אפשר להחזיר את הכל. כן, אפילו תוספות אומרת, זה צריך האדון להחזיר מעשיה, והאב יחזיר הכסף. כן, זה בדיוק, כן. זה אמרתי את זה נכון, איכשהו בובלתי בראש. האבא בעצם מחזיר את הכסף שהוא קיבל כשהוא מכב אותה, והאדון צריך להחזיר את כל מעשה ידי האישה, האמה הזאת, הילדה, לאבא שלה. כן? כאילו, אולי היינו חושבים שהכל בטל. ולכן, כמה שמלן, יצא חינם. אה, אמר ברב אשי, זה הדרשן, יצא חינם. זה בוגרות, זה אומר שיוצאת חינם, אין העברת כספים. אי אפשר להגיד שהמכר בטל כי היא איילונית. לא, לא, לא. כי היא נמכרה לאמרה, עכשיו היא איילונית, היא מגיעה לגיל 20, היא חוזרת לאב. אז בעצם, כך אומר, אבל לא, לא לעניין זה שיוצא חינם אין כסף, ובעצם כל העניין הזה שהיא לא, לא באה להגיד באיזה גיל היא יוצאה, ברור שהיא יוצאה בבוגרות. כל העניין כאן, זה בא להגיד שבעצם היא יוצאה וכל המכר מההתחלה היה בסדר. אי אפשר להגיד שהמכר לא היה טוב. כן, okay? עכשיו אנחנו בעמוד ב. אז שוב, איפה היינו? בואו נזכר, okay? אוקיי, מהנקודותיים. התחלנו עם יצא חינם אל ימי בגרות, אין כסף אל ימי נערות, ושאלנו, רגע, בשביל מה צריך לטוב בגרות אם יש נערות? ניסינו להגיד, כן, זה דבר, זה סגנון כמו תושב ושכיר, זה בא ללמד על זה. אז אמרנו, אבל זה לא אותו דבר, נכון? תושב ושכיר, זה יכול להסתדר עם הפסוק, הבוגרת לא מסתדרת עם הפסוק. באה באי וענה, אנחנו מדברים על בוגרת שהיא איילונית, ולכן היא לא עברה תחופת נערות. אמר רבה שהיא לא אהבת את הגישה שלו, הסכים שמדובר בבוגרת איילונית, אבל לא זה שהיא בעצם יוצאה כשהיא בוגרת. אלא לא שהוא חולק עליו, אבל זה די פשוט וברור, אלא זה בא להגיד בעצם, כי זה בדיוק העניין, הוא חושב שזה די פשוט וברור, לא צריך דרשה, נעלה, את לזה, אם נערה יוצאת בראש הבוגדת יוצאת, הוא בא ואומר, זה בא להגיד שהמכר הוא מכר. טוב, אי אפשר לאדון לבוא ולהגיד, אה, יאי, היא לא, העילונית, המכר לא טוב. אז עכשיו, נאמר בר אבא אשי, עכשיו חוזרים לשאלה שאני הצגתי מקודם, שהגמרא עוד לא הגיעה לזה, נאמר בר אבא אשי, ואמר ולאו כבחומר הוא, האמרינה, מלטה דעתי בכו וחומר, תרח בכתבלקה. הרי מה למדנו מקודם? אם זה מסתדר בפסוק שכאן, לפי הבעיה, זה כן מסתדר בפסוק. עילונית, אם היא דילגה על השלב של נערות, היא תסביר לחירות, וגם נערה. הרי כן היא יוצאת חינם בלי כסף. אז ברברה הבאה של למה הוא אמר, הרי זה כו החומר. היה אפשר להגיד מלטה דעתי בקו החומר. לפעמים דברים שמגיעים בקו החומר, לפעמים. הפסוק, תרח בכתבלק, כתבו את זה בכל אופן. אז מה, איך אפשר לענות על הכל? כאילו, ואם כן, אין לומר ברמה שקושי באמת. אז אפשר להגיד את הנמילה כשאומרים, תרח וכזר לקרא, והתשובה הזו, זה תשובה שאומרים, זו תשובה מאוד מעניינת כאן, איך הדלקה לשינוי? כשאין דרך אחרת לפתור את הקושי, זה כאילו התשובה הסופית, כאילו כשאין אפשרות אחרת. מה שאומרים באנגלית, last resort. אוקיי? Okay? כאילו אין לנו דרך אחרת לתרץ, אז נגיד את זה. אבל, איך דעית על שינוי הרי הוא מצא דרך לפתור את הקושי שלו, אז משנין. אז עדיף לתת תשובה אחרת. התשובה של ה... דעת ציטטת בחומר, הבכור אומר, זה רק אם אין לנו ברירה אחרת. עכשיו, בואו נחזור. איפה התחלנו את כל הסוגיה הזאת? כסף מנהלה. ומה אמרנו? נו, מה מהעמי העברייה. עכשיו הגמרא אומרת, ותנא מי מהכה, אבל רגע, יש תנא אחר שמביא את זה מפסוק אחר. כסף קידושין לא לומדים מהמה העברייה, מנין לומדים? לא דתניא מהפסוק על נישואין, וזה כבר ראינו בדף ב'. כי ייקח איש אישה ובעלה, ויען <באים> לא תמצא חן בעיניו, כי מצא בעוות דבר. ואין כי חמה ייקח כאן, כי ייקח איש אישה. אין כי חי אלא בכסף. וכן הוא אומר, נתתי כסף, כך, euh, נתתי כסף השדה קח ממני. אז מה רואים? פקיחה זה בכסף, אז משם רואים שקידושין זה בכסף. אז עכשיו הגמרא אומרת, רגע, והלא לא אבל לא צריך פסוק, זה דווקא אפשר לרמוד מקו החומר. Okay? אז קושי על הדרשה השנייה, ומה מה עברייה שאין נקנית בביאה, נקנית בכסף? הרי אם יש לנו מישהי, אמה עברייה, לא נקנית בביאה, היא רק נקנית בכסף, כשמוכרים אותה להיות האמה, ו... היא כן נקנית בכסף, הרי זו האישה רגילה שנקנית בביאה בקידושין, אין עוד אין שתקנה בכסף, וכרגע מניחים שאנחנו לא יודעים איפה כסף, אבל אנחנו יודעים שיש ביאה ויש שטר, אוקיי? Okay? אז אומרים, אם היא נקנית בביאה, אז אין עוד אין שתקנה בכסף, אם אמרה הבירה לא נקנית בביאה בכל אופן כסף, אז כנראה מי שכן נקנית בביאה גם תקנית, כן, אפשר לקנות אותה בכסף. אבל את הקו החומר הזה אפשר לפרוך ולהגיד יבמה תוכיח שנקנית בביאה ואין נקנית בכסף הרי יבמה רק נקנית בביאה ולא בכסף אז ימיר רואים זה לא הולך יחד זה שהיא לא נקנית בביאה זה לא אומר אה בגלל זה כן זה שהיא נקנית בביאה זה אומר שהיא גם נקנית בכסף כי יבמה נקנית בביאה ולא בכסף כן כי שוב יבמה יבמה יבוא עליה זה הדרך שהוא uh, קונה את היבמה שיש את הנישואין דרך ה הביאה ולא דרך אחרת. כן, חכמים תקנו מאמר, שזה כאילו סוג של קידושין, אבל זה רק מדרבנה. אבל, זה הדרך, כן, להקשות על הקו חומר, אבל עכשיו מקשים על הקושי, על הקו החומר, ואז נשאר עם הקו החומר. כי מה ליבמה שכן אין נקנית בשטר, אבל גם ליבמה לא נקנית בשטר. ותאמר בזו שנקנית בשטר, אבל אנחנו יודעים. כמו שאמרתי, אנחנו מניחים עכשיו שאנחנו יודעים שהיא נקנית בכסף בשטר ובביאה. אז הכסף אנחנו שואלים, אולי נאמן מקו החומר, ונאמן את זה בגלל שאנחנו יודעים שבביאה כן, ובשטר כן, הרי אם הגבעמה לא בשטר. זה נכון שהיא נקנית בביאה, אבל זה שהיא לא נקנית בשטר, זה מוכיח שאולי זה שהיא לא נקנית בכסף, זה לא קשור לזה שהיא כן נקנית בביאה. ואם כן, אנחנו חוזרים לקו החומר. שאפשר ללמוד את זה מימי האווירה, עברייה, ואין להקשות מהיבמה, כי היבמה אולי זה משהו אחר לגמרי. כשמנסים לומר קו החומר, רגע שאומרים יש לו משהו למישהי, לאחד מהדברים, משהו ייחודי, זה כבר מוציא את זה מהקו החומר, כי אי אפשר ללמוד. אז עכשיו, אומרים, תלמוד לומר, ולכן, זה פסוק, זה, זה משפט מאוד קשה, עוד דקה נביא, כי איפה אנחנו כרגע, ניסינו להוכיח מהפסוק, כי כך היא שישה. אז אמרנו, אבל אפשר ללמוד את זה מקו החומר. ניסינו להפריט את הקו החומר, אבל לא הצלחנו. אז איפה אנחנו, שבעצם יש קו החומר ולא צריך פסוק. ובכל אופן, הברייתא מסיימת עם תלמוד לומר, כי ייקח איש. אה, אבל כתוב פסוק, לכן צריך את הפסוק כי ייקח איש. אז הגמרא שואלת, הלמה לקראת? האתי בקו החומר. האתי עלה, הרי למה צריך פסוק? הרי למדנו כבר בקו החומר. אז אמר רב אשי, הוא בעצם מסביר את סוף הברייתא שלא מובנת, שמשום דאיקא למימר מאיקרא דא דא דינא אפשר בעצם להגיד, הקו החומר הזה באמת בעייתי. למרות שהברייטה לא אמרה את זה במפורש, אנחנו יכולים להבין ככה. מה הקושי? מהיכן קמאי תירא? מאיפה למדנו את הקו החומר? מהמה העברייה? אבל מה הבעיה? מה העברייה שכן יוצא בכסף, תאמר בזו שאינה יוצא בכסף. הרי המה העברייה יוצאת בכסף. Okay, למדנו היום שהמה שהמאבריאה יוצאת בלי כסף, נכון? היא יוצאת קשינרה. אבל יש דרך אחרת. אם היא בוא נגיד בת עשר, ופתאום יש לה אבא כסף, הוא רוצה לקנות אותה בחזרה, הוא יכול לקנות אותה בחזרה בכסף ולשחרר אותה. אז בעצם היא יוצאת בכסף. בגלל שהיא יוצאת בכסף, אישה רגילה לא יוצאת בכסף, אז אי אפשר ללמוד את זה מקו החומר. אז לכן. זאת הסיבה שצריך בסופו של דבר את הפסוק. טוב, הוא לא אומר, כי ייקח איש איש, אוקיי? ולכן יש פסוק. עכשיו, איפה אנחנו? התחלנו בדף אתמול ואמרנו, מנין לנו בכסף, וגם שהכסף לאביה, למדנו את זה מהפסוק של עם העברי. היום למדנו שיש, כאילו, כאן בעמוד ב', שיש ברייטה אחרת, שאומר, כי שבעצם לומדים את זה מ"כי ייקח", כמו שלמדנו בדף ב'. אז בשביל מה יש שני פסוקים, שתי דרשות? אז אומרים, אי צריך למכתב ויצא חינם, ואי צריך למכתב כי ייקח איש. כל אחד מחדש לנו משהו אחר. דאי כתב רחמנא כי ייקח, הווה אמינא דקידושין דייעב לבר, דידאבו. היינו חושבים שהכסף קידושין הולכים לאישה עצמה. ולכן כתב רחמנא ויצא חינם, שמשם למדנו שדווקא הכסף הולך לאביה. ואי כתב רחמנא ויצא חינם, הווה אמינא, אם רק היה את הפסוק הזה, שמשם לומדים גם כסף וגם שהולך לאביה, אז בשלומת צריך את הפסוק השני. אז מה היינו חושבים? כן, אי היא לדידי. הרי וקידשתו, רק שנייה, אבו מנהך דיהווה איהי לדידי, וקידשתו אבו קידושה. זה אבו מן המאוד מעניין. היינו חושבים שכשהיא נותנת, מה למדנו מי יצא חינם אין כסף? שיש כסף שעובר ידיים, כן, שאפשר לקדש בכסף, אבל אולי היינו חושבים שהיא יכולה להעביר את הכסף בעצמה אולי. בעצם היא יכולה לתת לו כסף ולהגיד, כן, תקדש אותי. והיא מעבירה לו כסף. עכשיו זה תלוי באיך מבינים את כסף קידושין. האם כסף קידושין זה כסף פירעון, משלמים על משהו, ואז בעצם התשלום צריך להיות הבעל משלם בעבור האישה לאבא, או שאולי עדיף להסביר את זה, שזה יותר כסף סמלי כזה, כסף קניין. שמראה, כמו שראינו עם החליפין, שאפשר לקחת מפית להרים, וזה מראה שאנחנו עושים קניין. אז זה לא משנה מי מעביר את הכסף. זה שכסף הוא עבר, זה אומר שיש קניין כאן. אז ברור שההבא מינא הזאת של הגמרא בעצם הולכת בשיטה, שזה כסף קניין ולא כסף פירעון. אז עכשיו, אם היו כותבים יצא חינם, ההבא מינא החדיאה ואי לדידי, אם היא הייתה נותנת את הכסף, לא, וקידשתו הבו קידושי, אולי הקידושין היו קידושין. ולכן כתב רחמנה כי יקח ולא כי תיקח. שהכסף, הכיכה, אמור להיות על ידי הבעל שהוא לוקח משהו והוא נותן כסף בעבור הדבר שהוא לוקח ולא כפי מה שחשבנו מקודם. אז מכאן הראינו למה יש צורך בשני הפסוקים כדי ללמוד, ללמוד כסף קידושי. עכשיו שואלים, או אומרים, ובעלה, עכשיו נלמד ביאה. מנין לנו ביאה, וכאן יהיה לנו מהלך די דומה. ובעלה, Okay, זה כי כך איש אישה ובעלה, אז הוא בעל אותה, זאת אומרת ביאה, מלמד שנקנית בביאה. והלא דינו, אבל רגע, זה גם, הרי קל וחומר. ומה יבמה שאין נקנית בכסף, נקנית בביאה? הרי יבמה, אי אפשר לקנות אותה בכסף, ובכל אופן נקנית בביאה. אז זו שנקנית בכסף, אם אנחנו כבר למדנו מהסוגיה הקודמת, שאישה נקנית בכסף, אז ברור שהיא גם נקנית בביאה. אין עוד דין שנקנית בביאה? אז אומרים, אם המעלה וריאה תוכיח, זה בדיוק הפוך מפוד. כאן אז עשינו קו החומר מהמה אבריאה לעניין שלנו, כאילו קו החומר בין העניין שלנו והמה אבריאה, והקשינו מהיבמה, כאן עשינו מהיבמה והקשים מהמה אבריאה. המה אבריאה תוכיח שנקנית בכסף ואין נקנית בביאה, ואז רואים שזה לא מה שעוזר לקניין הכסף, זה שיש ביאה, ואם כן, אפשר להגיד, כן, להפריך את הקו החומר. אבל גם כמו בקודם אנחנו... אנחנו נקשה על הקושי על הקו החומר, ובכך נשאר עם הקו החומר. מה למה העברייה שאין קנויה, קניינה לשום אישות? אבל רגע, מה העברייה, אנחנו משווים בין קניין שלה לקניין של אישה בנישואים, בקידושים, זה לא אותו דבר. זה לא לאישות, כן? נכון שאולי זה יבוא לאישות, אבל זה לא לאישות. תאמר בזהו שקניינה לשום אישות. ואם כן, אי אפשר לפרוח את הקו החומר מהמעברייה ואם כן נשארים עם הקו החומר. ואז שוב יש בדיוק כמו הקודם, תלמוד לומר, ובכך יש פסוק ובאללה. שוב הגמרא תשאל, למה לקרא, לה, הרי ילה, הרי אפשר ללמוד את זה בקו החומר הזה, למה יש צורך בפסוק? אז למה רב אשי, שם זה אמר ברבאשי, כאן זה רבאשי, משום דאיכא למימר, אה לא, סליחה, גם שם היה רבאשי. ומשום, אז בשני המקרים זה רבאשי שעונה, משום דאיכא למימר, מעיקר דדינא פרחה. אפשר להגיד, הקו החומר הזה מופרך מההתחלה. מהיכה קמאי תיבה? מיבמה. הרי הקו החומר בא על בסיס היבמה. שמה ליבמה שכן זקוקה ועומדת, תאמר בזהו שאין זקוקה ועומדת. הרי יבמה, כבר למדנו, מי שלמדה מסכת יבמות, כל עניין דיברנו כל הזמן על, על הזקיקה. זה שיש זיקה, יש זיקה בין האישה ליבמה, הרי זה שהיא נשואה לאחיו, ואחיו מת בלא בנים, היא כבר מיועדת לו. אז משהו אחר, זה כבר יש קשר חזק, ואם כן אפשר אולי לקדש בביאה, אבל אי אפשר למור מכאן לקידושין כשאין שום קשר ביניהם. כאילו שאין זקוקה ועומדת, אין להם שום קשר עדיין. אז תמוד לומר, הוא ואללה, ולכן יש צורך בפסוק, כי הקו החומר זה לא מספיק. אז מה שעשינו בחלק הזה, בעצם הבאנו עוד מקור, כן? ראינו בסופו של דבר שני מקורות לכסף ק... קידושין, כאילו שאפשר לקדש בכסף, על השני, הוגשינו מקו החומר. דחינו בסופו של דבר את הקושי מהקו החומר ולכן יש פסוק, אז אמרנו למה יש צורך בשתי הדרשות, ואז אמר, עברנו לדרשה לעניין ביעה, מניים לומדים, וגם הקשינו אבל אפשר לומר מקו החומר, הפרחנו את הקו החומר, ואם כן אנחנו מביאים את הכל מהפסוק, ומשם למדנו גם לכסף קידושים וגם לביעה, ב, לביעה, ונמשיך יותר עם הדיון הזה בביעה, ועכשיו, סליחה, אנחנו נעבור בשיעור הבא לעניין השטר. אוקיי, okay, שעשינו כסף בביאה, עכשיו עוברים לשטר, ונתראה מחר עם הנושא הזה. להתראות לכולם. יום טוב.